שלום וברוכים הבאים למיינקראפט סורווייבל. כאן כל מה שבא לי. ממה נתחיל? ממשהו קטן. טוב, זה הפתיחה. טוב, נתחיל בעצים. העצים. ואז נראה לנו שם איזה טבע. ואז משם זה יהיה פרק קצר, אבל אחר כך אני אעשה פרקים ארוכים יותר, שאיזה 20-25 דקות של הרפתקאות מיינקראפט. שתדעו לכם שזה באונליין, אז הבתים לא יישמרו, אז הבתים והמבנים לא יישמרו בקלות. אז יכול להיות שהם יימחקו אם אנחנו נלך לאיזשהו מקום. קוקוס יש. אז טוב, זה פרק הפתיחה שלנו. אני יודע שזה קצר, אבל פרק השני בו אתם תוכלו לראות את כל הבתים את הבית שבניתי. טוב, אז ביי חבר'ה, חג שמח. תהנו מהפרק הקצר, אבל בפעם הבאה אני אעשה פרק ארוך יותר. טוב, ביי.